ערב טוב, שלום לכולם. ערב חג מתן תורה, אחת השאלות הגדולות בעיניי שצריך להתייחס אליהן, היא השאלה עד כמה השפה הדתית שאנחנו משתמשים בה נגישה ומובנת מספיק לציבור הישראלי כולו. לזה אני קורא תרגום התורה לישראלית, ואני אתן דוגמה, למשל המושג קדושה, קדושת השבת, קדושת ארץ ישראל, הטענה שעם ישראל הוא עם קדוש. האם אפשר והאם צריך לנסות להסביר את המושג קדושה בכלים פסיכולוגיים, היסטוריים, סוציולוגיים, שכליים כלשהם, באופן שגם בן אדם שלא גדל על המושג הזה ולא חווה אותו באופן אישי יוכל להבין ולתפוס את המושג, או שזה בלתי אפשרי, שהמושג הוא מושג רוחני, שהחוויה הפנימית היא חוויה שרק מי שמכיר אותה יכול להתחבר אליה, ושכל הסברה שכלית מודרנית כלשהי היא הורגת את המושג המקורי ולא משקפת באמת את מה שהמושג המקורי אומר. זאת השאלה, זאת שאלה חשובה להרבה מושגים נוספים. המושג נשמה, המושג טהרה, עולם הבא, דבקות, רוחניות, אפילו המושג אלוקים, כל המושגים האלה מושגי יסוד בשפה הדתית, והשאלה האם הציבור הכללי שלא גדל עליהם או שלא משתמש בהם יכול להתחבר אליהם, והאם מתפקידנו, אני מתכוון לאנשים שכן גדלו על המושגים האלה ומשתמשים בהם, האם יש איזו חובה, והאם יש אפשרות בכלל לתרגם את המושגים האלה למה שאני קורא ישראלית. אז כדי לברר את הנושא הזה, אני רוצה לחזור אחורה למקור הראשון שדיבר על תרגום, וזה כמובן המדרש המפורסם על תרגום התורה ליוונית. המקור אומר ככה, מעשה בחמישה זקנים שכתבו לתלמי המלך את התורה היוונית, והיה היום קשה לישראל כיום שנעשה העגל, שלא הייתה התורה יכולה להתרגם כל צורכה. כמובן, הדימוי שבחרו פה כיום שנעשה העגל הוא לא מקרי, היה אפשר להשתמש בכל מיני אסונות אחרים בהיסטוריה, אבל בחרו דווקא להשוות את המהלך הזה של תרגום התורה ליוונית דווקא לחטא העגל. כמובן, מהסיבה הפשוטה שהעגל הוא לקחת את האמונה הטהורה באלוקים, ולהפוך את זה למשהו מוחשי, למשהו שעשוי מחומר, שעשוי מזהב, וזה הבסיס בעצם לעבודה זרה, לקחת רעיון מופשט ולהפוך אותו למשהו שהוא אנושי ושהוא מוחשי. זה הרעיון, זה מה שמבטא העגל. הרעיון של תרגום התורה ליוונית, בעצם המדרש אומר, עובר פה את התהליך דומה. לוקחים רעיונות מופשטים, רעיונות גדולים, רוחניים, שיש להם משמעות מסוימת, ומנסים לתרגם את זה לשפה מובנת. שפה יוונית שמובנת לאנשים אחרים, אולי מובנת גם לחלק מעם ישראל, שדיברו באותה תקופה יוונית. והמהלך הזה הוא לא אפשרי, לא רק מבחינה טכנית, שיש מושגים, מילים בתורה, שאי אפשר לתרגם אותם באופן מילולי. אלא כמובן, גם הדימוי וגם המשפט בסוף, שלא הייתה התורה יכולה להתרגם כל צורכה. המדרש מנסה להגיד פה, שיש פה בעיה מהותית בלקחת מושגים רוחניים, עליונים, מופשטים, ולנסות לתרגם אותם לשפה אחרת, לשפה שהיא יותר מובנת, בגלל שהתורה לא יכולה להתרגם. המושגים גבוהים מדי, ולכן לא ראוי לתרגם אותם. זאת הנחת היסוד. והשאלה שאני רוצה לשאול, האם המסר הזה הוא נכון ורלוונטי גם היום? אני רוצה להציג ספר שאני אוהב להשתמש בו, ספר שכתב דוקטור לפסיכולוגיה, דוקטור יונתן שתיל, ספר קוראים פסיכולוג בישיבת ברסלב. יונתן שתיל הוא פסיכולוג שעניין אותו לחקור מושגים את החיים, את החוויה הרוחנית של חסידים או של אנשים דתיים בכלל. הוא החליט לקחת על עצמו לחיות בתוך ישיבה במשך תקופה,
והוא חי שם ממש במשך שנה, אני חושב, והוא מתאר בספר הזה את החוויה שלו, ואת התובנות שלו מתוך החיים שם בתוך הישיבה. עכשיו, שיטת העבודה שלו הייתה כזאת שהוא רצה לבחון נושאים מסוימים, מושגים מסוימים, ובשביל זה הוא לקח על עצמו לחוות את זה לגמרי, כמו חסיד לכל דבר, במשך תקופה. אז למשל, הוא החליט שהוא שומר שבת במשך חודשיים, קלה כבחמורה, הוא קיבל הדרכה שם, והוא שמר את השבת, ובסוף הוא מתאר בספר את החוויה שלו, והוא באמת מתייחס למושג הקדושה. האם אפשר לנסח את מושג הקדושה לאור החוויה שלו, כבן אדם שמסתכל על זה מבחוץ. בחרתי לקרוא איתכם חלק מהספר שהוא עוסק לא בחוויית הקדושה, אלא במושג אחר, במושג הטהרה. הוא לקח על עצמו בשביל לנסות להבין את המושג טהרה, את מצוות נטילת ידיים. הוא נטל ידיים גם כל בוקר, גם לפני הימים ארוחות, והוא הקפיד על זה ושמר על זה במשך תקופה. בסוף הוא כותב את המסקנות שלו כבן אדם חילוני, שהוא עדיין מסתכל על זה מבחוץ, ומנסה לתאר את חוויית הטהרה כבן אדם שמסתכל על זה מבחוץ. הוא כותב ככה: כחילוני, אינך יודע עדיין מה פירוש להתנסות בטהרה, להיות טהור. אולם כאן נרמז אתה שידיך נעשו טובות יותר, ראויות יותר במובן המוסרי. למעשה, אתה נפגש כאן לראשונה עם תחושת ניקיון מטאפיזי, שהיא מעין שילוב של ניקיון כפיים פיזי עם התארות מרוע, בבחינת כפל המשמעות של נקי כפיים. תחושת ניקיון מטאפיזי זאת, האוחזת בך לדקות ספורות בלבד, ופירושה שידיך כאילו טוהרו, כעת ראויות לצאת לפעולה. היא, ככל הנראה, אחד הגילויים המוקדמים של חוויית הטהרה הכלל אישיותית. פעולת ההתנקות שלכאורה, הרי אין מדובר בניקיון כפשוטו, בנטילת ידיים, באה לרמוז בתודעה ולהפעיל את הממד הנפשי הרלוונטי של חוויית הטהרה. תחושת טיהור הידיים בטרם ביצעו הידיים כל פעילות שהיא, מהווה מעין צו גיוס לכל פעולותיהן במשך היום. התחושה שהידיים טהורות וראויות לעבודת השם ונרתמו למילוי המצוות, מקרנת מכאן לכל פעילות ומעשה ידיים במשך היום. עכשיו הוא כפסיכולוג מתאר פה בצורה פסיכולוגית את חוויית הטהרה. יש פה שילוב של ניקיון פיזי יחד עם התכווננות מוסרית להימנע מרוע במשך היום ולרתום את הידיים ואת הפעילות האנושית בכלל לפעולות טובות וראויות במשך היום. ולחוויה הזאת, לשילוב של המחשבות האלה תוך כדי הפעולה הפיזית, הסך הכל שלהם הוא מנסה לטעון שזאת היא חוויית הטהרה. עכשיו, אפשר להתווכח אם החוויה הזאת אכן בסוף מתארת נכונה את חוויית הטהרה. אפשר גם לנסות לבדוק האם התיאור הפסיכולוגי השכלי הזה, האם הוא גורם לנו בסוף להרגיש אכזבה קצת. כלומר, מה, זה הכל? זאת הטהרה? סוג של חוויה פסיכולוגית שאפשר בעצם להסביר אותה בכמה מילים פשוטות? האם זאת הטהרה שעליה התורה מדברת לא מעט, ובזמן בית המקדש לפחות, היא הייתה חוויה נורא דומיננטית ומרכזית בהוויה הישראלית, ואנחנו תמיד קוראים עליה בספר ויקרא ובתורה בכלל כמושג נשגב, שיש בו איזושהי איכות נסתרת כזאת, שבא הפסיכולוג הזה ומבחינה מסוימת הורס קצת את הקסם שיש במסתורין, שיש בטהרה, ומסביר את החוויה בצורה פשוטה. אז השאלה היא כפולה. קודם כל השאלה היא האם התרגום שהוא עשה פה הוא תרגום נכון, האם הוא תרגום ראוי, והאם זה נכון, האם נכון בכלל להשתדל
לעשות תרגום שכזה, האם זה לא פוגע במושג המקורי? שני כיוונים אני רוצה להראות לכם בהגות היהודית, בהקשר של השאלה הזאת. הכיוון הראשון מביא הרב סולובייצ'יק, שטוען לפחות פה, במאמר, בקטע מתוך מאמר איש האמונה, שהתרגום הוא לא אפשרי ולכן גם לא ראוי. אומר הרב סולובייצ'יק, איש האמונה אינו איש של פשרות, והתחייבות הברית שלו אינה ניתנת לניתוח שכלתני, ואינה ניתנת במלואה לתרגום לאספקטים תרבותיים. העובדה שאי אפשר לתרגם במלואה את חוויית האמונה, מקורה לא בחולשתה, אלא בגדולתה של חוויה זו. אילו היה אפשר לתרגם בשלמותה את הסוד הגדול של ההתגלות ובשורתה, היה מתבטל הייחוד של חוויית האמונה וההתחייבות הכרוכות בה. מדגיש אני, ככל שחשובים הקווים המקבילים, מעשה האמונה הוא מיוחד במינו, ואינו ניתן לתרגום לקטגוריות תרבותיות. הרב סולובייצ'יק בעצם טוען שחוויית האמונה היא חוויה ייחודית, היא חוויה שאי אפשר להסביר אותה בעזרת מונחים ומושגים מתוך העולם המדעי, העולם השכלי באיזושהי צורה, ולכן לא נכון גם לנסות לתרגם, אלא צריך להשאיר את המושגים האלה וצריך להשאיר את החוויה הזאת במקום הנשגב והעמום והעלום והמסתורי שבהם הם נמצאים, ולא לנסות להפוך את החוויה הזאת של התרגום, כי זה בלתי אפשרי. כמו שהוא מדגיש פה גם, חוויית האמונה, דווקא בגלל גדלותה של החוויה הזאת, אי אפשר לתרגם אותה בשלמותה, ולנסות לנסח אותה בקטגוריות תרבותיות, בעזרת הסברים פסיכולוגיים, היסטוריים, סוציולוגיים, כלשהם. זאת הטענה של הרב סולובייצ'יק, ואני רוצה לטעון שאישית, בעיניי יש חשיבות רבה, כן לתרגם וכן לנסות לקחת את המושגים האלה ולהבהיר אותם ולנסח אותם בצורה שכן תהיה נגישה ומובנת יותר לכמה שיותר אנשים, ואני הולך בעניין הזה בדרכו של הרב קוק, שאני רוצה להציג לכם פה את עמדתו. שלב ראשון, אומר הרב קוק במקור הזה, אנו צריכים לתרגם על פי הסגנון הזמני את כל האוצר הקדוש שלנו, אוצר הדעות והרגשות של כל התורה כולה כמעט, לקרבם לבני דורנו. דוגמתו של עזרא, שנשתנה הכתב על ידו, שאחד הטעמים הוא גם לקרב על ידי זה את דורו להבנת התורה ולימודה. במקור הזה, הרב קוק מדבר על תרגום קודם כל ברמה הפרקטית, נקרא לזה ככה. יש עניין לתרגם, בשביל לקרב את הדור להבנת התורה, אם יש מושגים, כמו מושג הקדושה, כמו מושג הטהרה, כמו מושג האמונה בכלל, שבגלל שהם נסתרים ונשגבים, הדור לא מסוגל להבין אותם ולהתחבר אליהם, אז כבר זה סיבה מספיק חשובה בשביל לנסות לתרגם ולגשר על הפער הזה שבין המושג הרוחני עצמו, לבין ההבנה של בני הדור. קדושת ארץ ישראל כדוגמה שהבאתי קודם, היא יכולה להבהיר את העניין הזה. הדיון על ארץ ישראל וקדושת הארץ הוא דיון שלפעמים יש בו איזה שיח חרשים, כשצד אחד מנסה לטעון שהארץ היא קדושה, והצד השני לא מצליח להבין בכלל על מה מדובר. ולכן זה חוסם בכלל את הדיון ולהתקדם הלאה. אחרי שהם מבינים את המושג הקדושה, אפשר עדיין להתווכח מה ההשלכות של זה, האם יש לקדושת הארץ השלכות פרקטיות או לא. זה כבר דיון פרקטי יותר, מעשי, פוליטי, מדיני, אפשר לקחת את זה לכל מיני כיוונים, אבל טענת היסוד, הנחות היסוד שמבוססות על המושג הזה, הן לא ברורות. ולכן, דבר ראשון, כדי שיהיה אפשר בכלל לדבר באותה שפה,
אז אומר הרב קוק, צריך לתרגם. זה שלב ראשון. אני רוצה להוסיף פה רגע, לפני שנמשיך לשלב השני, שחוסר ההבנה הזה, שאני מדבר עליו, לכאורה כלפי אנשים שקראתי להם קודם מבחוץ, או שלא גדלו על זה, במידה רבה נכונה גם לאנשים שכן גדלו על המושגים האלה. כלומר, גם אנשים שגדלו על לימוד תורה וחיים בתוך העולם הדתי והשפה הדתית, גם הם הרבה פעמים לא יודעים להסביר לעצמם אפילו את המובן האמיתי של מושגים כאלה, כמו קדושה, כמו טהרה, כמו נשמה, רוחניות, עולם הבא, אלוקים. זה מושגים שנשארים עלומים ונשגבים גם עבור האנשים שכן חיים בתוך השפה הזאת, וזו השפה הטבעית שלהם, ובכל זאת גם הם כלפי עצמם לא יודעים בדיוק להסביר למה הכוונה. ולכן כל הדיון הזה כלפי התרגום עבור אנשים שכביכול נמצאים בחוץ, בידה רבה הדיון הזה הוא רלוונטי גם לאנשים שנמצאים במרכאות בפנים. עכשיו אני רוצה לעבור לשלב הבא ברב קוק. בשלב הזה הרב קוק דיבר על תרגום ברמה פרקטית, כלומר צריך בשביל לקרב. אבל אני חושב שהרב קוק יש לו טענה יותר מהותית על הצורך בתרגום ועל החובה אפילו בתרגום. במקור הזה הרב קוק משתמש במערכת יחסים שבין הנפש והגוף בשביל לנסות לתאר את מערכת היחסים הנכונה שבין המשמעות הפנימית, העלומה הרוחנית של מושגים מסוימים, לבין המשמעות הגלויה, המוסברת, השכלתנית, הרציונלית במידה מסוימת של המושגים האלה. במערכת היחסים הזאת שבין נפש וגוף, הוא מסתמך על הביטוי המפורסם, נפש בריאה בגוף בריא. נקרא את דבריו, על פי הכלל של מכירי הטבע, נפש בריאה בגוף בריא, כמו כן, אין השכל העליון יכול למלא את המקום של השכל הטבעי, שהוא נערך לגבי ממש כגוף לגבי נשמה. השכל העליון זה אולי ההבנה העליונה, הנשגבת, המסתורית קצת, של המושגים, של השפה הדתית. השכל הטבעי זה ההסברים הטבעיים, כמו שהפסיכולוג שראינו קודם ניסה להסביר, הסברים פסיכולוגיים, סוציולוגיים, היסטוריים, הסברים טבעיים לאותם מושגים. עכשיו, מערכת היחסים שהרב קוק מתאר פה בין השכל העליון והשכל הטבעי, הוא מערכת היחסים כמו מערכת היחסים שבין הגוף והנשמה. עכשיו, התיאור הזה, ההקבלה של מערכות היחסים האלה, היא הקבלה שמלמדת אותנו דבר מאוד חשוב. כי הנשמה, עם כל זה שהיא נשגבה ורוחנית ואלוקית, מטרתה בעולם היא לבוא לידי ביטוי דרך הגוף, להתבטא דרך הגופניות, להשפיע על הגוף, להופיע מתוך החיים הגופניים ומתוך החיים הטבעיים. אין עניינה של הנשמה להישאר נסתרת, להישאר עלומה, להישאר פנימית. השילוב הזה שבין הנשמה והגוף, מטרתו הופעת הנשמה דרך הגוף. להקבלה הזאת שבין נשמה וגוף, הרב קוק משתמש בזה הרבה פעמים בכל מיני הקשרים, גם ביחס שבין נס וטבע, גם ביחס שבין תורה שבכתב ותורה שבעל פה, גם ביחס שבין אלוקים והעולם בכלל, שהטענה שלו העקבית היא שכמו שהנשמה צריכה לבוא לידי ביטוי מתוך הגוף, זאת מטרתה, ככה גם האלוקות צריכה לבוא לידי ביטוי מתוך העולם, ההופעה הניסית צריכה לבוא לידי ביטוי דרך העולם הטבעי, לכן ההופעה הטבעית, הנס הטבעי מה שנקרא, הנס הנסתר, הוא הנס היותר גבוה מאשר הנס הגלוי, כי הנשמה באה לידי ביטוי
דרך הגוף ובצורה טבעית. ככה גם פה בדיון הזה על ההסברה של מושגים ושל שפה. ההבנה העליונה צריכה מלכתחילה, לא רק כצורך פרקטי כדי לקרב את הדור, כמו שראינו קודם, אלא מלכתחילה, באידיאל, השכל העליון צריך לבוא לידי ביטוי דווקא בצורת שכל טבעי. אם מושגים יישארו ללא הסבר טבעי, אז יהיה בהם חיסרון מסוים, כמו נשמה שעם כל גדלותה שלא באה לידי ביטוי ולא מופיעה בדרך הגוף, אז יש בכך חיסרון דווקא. אני אקרא מכאן את סוף הפסקה. לעולם צריך אדם למלא את המידה השכלית של השכל הטבעי בכל תכונותיו, כדי שיתקיים במידתו הרוחנית גם כן התוכן של נפש בריאה בגוף בריא. כלומר, רוח הקודש מאירה ומפותחה במסגרת של שכל נאור, צלול ובהיר. מה שהרב קוק טוען פה זה שכמו שבגוף האדם צריך שיהיה לו נפש בריאה וגוף בריא, כך גם בעולמו הרוחני. כן, כמו שאומר פה, במידתו הרוחנית גם כן צריך שהשכל הטבעי יביא לידי ביטוי את השכל העליון. השכל הנאור, הצלול והמהיר צריך להביא לידי ביטוי את מה שאפשר לקרוא לו רוח הקודש. מתוך התובנה הזאת, הרב קוק במקומות רבים מנסה באמת לקחת מושגים כאלה, כמו קדושה, כמו טהרה, כמו רוחניות, נשמה, ולתת להם הסבר שכלי בצורה פסיכולוגית, בצורה טבעית, כדי שהמושגים האלה תהיה להם הופעה גופנית, נפש בריאה וגוף בריא. מושגים מופשטים ונסתרים שמוסברים בצורה טבעית, שכלית, ברורה. לא רק כהתמודדות עם הפער של הדור עם המושגים האלה, אלא מלכתחילה, כאידיאל, מושגים האלה צריכים לעבור לידי ביטוי, להופיע בעולם בצורה שכלית דווקא. לכן, הרב קוק יעדיף לחפש הסברים כאלה. כן, הסברים פסיכולוגיים דווקא למושגים כמו קדושה, כי ההסבר הפסיכולוגי הוא זה שמופיע, מביא לידי ביטוי בעולם את המושג שאילו לחם היה נשאר ברמה הנשמתית שלו, אבל לא מופיע בדרך הגוף. זאת תפיסת עולם, זה אתגר מאוד גדול, וזה פרויקט לא פשוט, לנסות לקחת מושגים כאלה ולתרגם אותם. הרב קוק טוען שהפרויקט הזה הוא אחד הפרויקטים החשובים ביותר בדור של גאולה, כשהתורה אמורה להופיע בכמה שיותר רבדים ובכמה שיותר מקומות ואצל כמה שיותר אנשים, ולהיות רלוונטית ומובנת לעם ישראל כולו ולעולם כולו. במידה רבה. ואת הפרויקט הזה, אני חושב שצריך לנסות לקחת על עצמנו, לחפש מושגים כאלה שאנחנו מרגישים שאין להם מובן ברור מספיק, ולנסות לחפש להם הסבר. גם אם ההסבר הזה נשמע קצת נמוך, קצת שכלי מדי, קצת טבעי מדי, קצת חילוני מדי. יכול להיות שבשלב מסוים, שבשלב ראשוני, באמת יהיה הנמכה מסוימת של המושגים הגבוהים, אבל התהליך הזה של התרגום הוא חייב להתחיל וחייבים להתקדם בו. גם אם בשלב הראשוני יש בו איזה רדוקציה, איזה הנמכה, איזה תחושת אכזבה, תסכול, מכך שהמושגים הגבוהים פתאום נשמעים נמוכים, ברורים מדי. ועדיין, מתוך ההבנה שנפש בריאה בגוף בריא, מתוך ההבנה שהמושגים האלה מטרתם להופיע בעולם בצורה טבעית, זה פרויקט של תרגום שראוי שכולנו ניקח אותו על עצמנו וננסה להתקדם בו עד כמה שאפשר. חג שמח, ערב טוב.